ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו כבר מרגישים באוויר את פורים מתקרב ובא, יהי רצון ששמחת פורים תחזור ותבוא על כולנו לראות איך מתוך כילוי זרעו של עמלק אנחנו זוכרים להקים את הבית השלישי במהרה בימינו אמן. קל לדבר על הבית השלישי, כי אנחנו בפרשיות שעסוקות בבניין המשכן, שהתורה קוראת לו מקדש, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, כידוע נאמר על המשכן, אבל זה נכון לגבי כל מקדש ומקדש. בפרשת השבוע הנוכחית והקהל, המילה הפותחת היא והקהל, והקהל זאת אומרת, לכנס את כל עם ישראל, את כל עדת בני ישראל. ההקהלה הזאת היא לא במקרה אוספים אותם, לדבר איתם על התרומה וההכנה למקדש, מכיוון שבכל פעם שאנחנו מוצאים השראת שכינה, אנחנו מוצאים את הביטוי הקהלה. הדוגמה הכי מפורסמת זה כמובן מה שכתוב בחנוכת המשכן, שם גם כתוב הלשון הזה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה בפרשת צו, ואת כל העדה הקהל אל פתח אוהל מועד, ויעש משה כאשר ציווה אותו ותקהל כל העדה אל פתח אוהל מועד. איך זה נראה בדיוק? איך עושים את זה? איך מקהילים 60 ריבוא אנשים לפתח אוהל מועד? זו שאלה בפני עצמה. שוב, זה מה שנקרא מועט המחזיק את המרובה. אבל מה שלעניינו חשוב, שבחנוכת המשכן הקהילו את כל העדה. זה לא מה שכתוב בפרשה. הפרשה מדברת על הציווי להקמת המשכן. שם מדובר בצו כבר שאחרי שבנו אותו, שוב הקהילו את כל העדה. ובסופה כתוב, ויבוא משה ואהרון אל אוהל מועד, ויצאו ויברכו את העם, ויירא כבוד השם אל כל העם. זאת אומרת, זאת הקלה שבסופה שרתה שכינה על ישראל. אותו דבר נאמר גם פה. בדרך כלל קוראים את ויקהל פקודי בנשימה אחת, נכון? רק השנה, שזו שנה מעוברת, וגם לא בכל שנה מעוברת, השנה קוראים את ויקהל בנפרד ואת פקודי בנפרד. אבל כשקוראים את ויקהל פקודי ביחד, סוף פקודי, זה גם השרת שכינה, כתוב בסוף פרפת פקודי, ויחס הענן את אוהל מועד וכבוד השם מלא את המשכן. שוב, בהמשך להקהלה שמקהילים את כל עם ישראל, בהמשך לדבר הזה שורה שכינה. איפה עוד מצאנו דבר כזה? אז זה דבר שכתוב בתורה 3 פעמים. אני זוכר שכששמתי לב לזה, התפלאתי על עצמי איך לא ראיתי את זה קודם. יש ביטוי שמופיע בתורה 3 פעמים על מעמד הר סיני. איך נקרא מעמד הר סיני בלשון התורה? אתה היית חושב שיקרא יום השראת שכינה, יום מתן תורה, אבל הביטוי שנקרא בתורה על יום מתן תורה הוא יום הקהל. 3 פעמים כך כתוב, נקרא לכם אחד מהם, ויתן השם אליי שני לוחות האבנים כתובים באצבע אלוהים ועליהם, ככל הדברים אשר דיבר השם מנחם בער בתוך האש ביום הקהל. זאת אומרת, ההגדרה של התורה ליום מתן תורה זה יום הקהל. למה יום הקהל? הקהל זה משהו טכני, צדדי. זה העיקר. העיקר ביום מתן תורה זה שכולם יתכנסו ביחד. זה לא העיקר. העיקר זה שניתנה תורה לישראל. אבל התורה קוראת ליום הזה 3 פעמים, יום הקהל. לומר לך, דע לך עם ישראל, אתה רוצה השראת שכינה? אתה רוצה שאני אעבור אליך? אתה רוצה שאני אדבר איתך? אתה רוצה שאני אראה אליך? תתכנסו כולם יחד. תתכנסו כולם יחד, אני נגלה עליך. ומניין שזה נכון? יש הרבה דוגמאות.
אבל קרא לכם את לשון המדרש. כן? אומר חכמנו במדרש רבה, על הפסוק, ונאספו שם כל העדרים. רב שמעון בן יהודה אומר, איש כפר עכו אומר משום רבי שמואל, שאילו היו ישראל במעמד הר סיני חסרים עוד אחד, לא היו מקבלים את התורה. זאת אומרת, מתן תורה הוא תלוי העובדה שכל העם ישראל נמצא שם, כאיש אחד ולב אחד. כך, ומכאן ניגש למעמד הקהל המפורסם, שנעשה אחת לשבע שנים במוצאי חג השביטה בחג הסוכות. שם הרמב״ם קורא למעמד הקהל הזה, שהוא כמו, הוא קורא לו מעמד הר סיני, למרות שאין לזה מקור, והרמב״ם כידוע, ממפרשיו הענקים, לא היה אומר דבר שאין לו מקור. רמב״ם זה ידוע. איך פעם שמעתי מהרב נמנצל אומר, מקובלנו שאם הרמב״ם היה כותב חידושים, לא היו יוצאים יד כרכים, אלא היו יוצאים 140 כרכים. הרמב״ם כתב את ספרו המדויק, לא את החידושים, את ההשגות שלו. אם היה אומר משהו שזה החידוש שלא היה כותב, ונראה לי. אין הרבה כאלה ברמב״ם. הרמב״ם כתב דברים כנתינתם מסיני. את החידושים הוא השאיר לעצמו. והרמב״ם כותב על מעמד הקהל, שהתורה אומרת, הקהל את כל העם, אנשים ואנשים ועטף, וגרך אשר בשריך, למען ישמעו, למען ילמדו, ויראו את השם אלוהים, ושמרו לעשות את כל דברי התורה הזאת. אז כתוב ברמב״ם, שזה, הנה, קרא לכם את לשונו, וגרים שאינם מכירים, חייבים להכין ליבם ולהקשיב אוזנם, לשמוע בהמה ויראה וגילה, ברעדה כיום שניתנה בו תורה מסיני. זאת אומרת, ההקהלה הזאת שאתה עושה בירושלים, בעזרה, צריכים להביא אליה את כל העם, כדי שזה יהיה כמו בהמה ויראה וגילה ברעדה, כיום שניתנה בו בסיני. ולכן אפילו חכמים שיודעים את כל התורה כולה, באים לשמוע את ההקהל, לא בשביל לשמוע דבר שהם לא יודעים, אלא בשביל להיות פעם נוספת במעמד הר סיני. אפילו חכמים גדולים שיודעים את כל התורה כולה, חייבים לשמוע בכוונה גדולה יתרה. ומי שאינו יכול לשמוע, מכוון ליבו בקריאה זו, שלא קבעה כתוב לה לחזק דת האמת ויראה עצמו, כאילו אתה נצטווה בה. ומפי הגבורה שומעה, שהמלך שליח הוא להשמיע דברי האל. אתה קורא את זה כאילו אתה קורא את זה ספר חסידות, וזה הרמב״ם. והרמב״ם אומר לך, דע לך, מעמד הקהל הוא כמו מעמד הר סיני. הקהל הזה, שבו מצטרפים 60 ריבוע מעם ישראל, הוא כמו מעמד הר סיני. אבל רגע, לא היה פה מעמד הר סיני. הקדוש ברוך הוא לא נגלה, רק המלך יושב וקורא את את הפסוקים בספר דברים, כן? אבל הקהל יש לו מדרגה מאוד גדולה, שהיא כמו, ממש כמו מעמד הר סיני, וכמובן כל הדברים האלה הם הכנה בשבילנו להבין את החשיבות של תפילה במניין. יש הרבה הלכות שקשורות לתפילה במניין, אי אפשר את כולם לומר בשיעור אחד, ננסה לומר מה שנספיק. כמה חשוב, יש, דיברנו בשבועות הקודמים על חשיבות של תפילה בבית כנסת, אפילו אם אדם מתפלל ביחיד. זאת אומרת, גם אם אדם ביחיד לא הספיק לגלל, תתפלל את התפילה שלך ביחיד בבית כנסת, כל שכן במניין. יש מלבד ההלכה הזאת, יש הלכה שאומרת שכולנו מכירים תפילה במניין, תפילה בעשרה, וכך כותב הרמב״ם, תפילת הציבור נשמעת, ואפילו היו בהם חוטאים, אין הקדוש ברוך הוא מואס בתפילתם של רבים. לפיכך צריך אדם לשתף עצמו עם הציבור, ואל יתפלל ביחיד כל זמן שיכול להתפלל עם הציבור. ואפילו היו בהם חוטאים, כך כותב הרמב״ם, שזה כמו כל אחד מבין שמהמשפט הזה
יצאו הרבה הלכות. המקור של זה כמובן, זה המקור, מאיפה לומדים את ההלכות מניין, מאיפה למדנו מניין, מאיפה לומדים שמניין זה עשרה. הפסוק הוא כמובן, עד מתי לעדה הרעה הזאת. זה מדובר על עדת מרגלים, נכון? עדת המרגלים היו 12 אנשים, וכשהקדוש ברוך הוא אומר למשה, עד מתי לעדה הרעה הזאת, הוא לא מתכוון לישוע וכלב, שהם היו כמובן לא במסגרת העדה הרעה הזאת, אלא במסגרת השניים שדיברו טוב על ארץ ישראל. אז נשארו לנו 10, והתורה קוראת להם עדה, עדה, עדה רעה, נכון? מהם למדו את ההגדרה שעשרה זה המניין, שאלוקים ניצב בעדת אל. כן? העדה זה הגדרה של... מכאן למדו שעדה זה עשרה. למה התורה לימדה אותנו שעדה זה עשרה דווקא דרך האנשים הרעים מהם? כדי לומר לך שכשעם ישראל בחבורה, זה מעלה. אפילו יש פסוק אומר, חבור עצבים אפרים אנח לו. אם הם בחבורה, אפילו עובדים עבודה זרה אנח להם. מוזר. ככה חכמנו למדו. זה כל כך גדול כוח החיבור הזה של שיושבים במניין אפילו, איך אומר רמב"ם, אפילו היו בהם חוטאים, מן הקדוש ברוך הוא מואס בתפילתם של רבים. זה מעלה גדולה. וכך כותב הבאר היטב, בסימן צדיק, אפילו איקה בציבור הרבה חוטאים. אפילו יש בהם הרבה חוטאים, לא ימנע מלהתפלל עם הציבור. אני אומר לכם את ההלכה הזאת מכיוון שפעם שמעתי מישהו אומר, שעדיף להתפלל ביחיד עם אנשים ביחיד מאשר להתפלל בכנסת שאתה לא יודע מי מתפלל שם, יש כאלה, לכיוונות דעתם, לא כיוונות דעתם. שמעתי פעם דבר כזה, וכמו שכולכם יודעים, זה פשוט דבר פלא, כיוון שהרמב"ם כותב מפורש, וזה גמרא מפורשת, ויותר מזה, הגמרא מסכת כריתות אומרת, כל תענית שאין בה מפושעי ישראל, לא נשמעת שהרי, מאיפה למדו את זה, חלבנה ריחה רע, ומנעה הקדוש ברוך הוא עם סממני הקטורת. ועל תפילה נאמר, תיקון תפילתי, קטורת. יהי רצון שהתפילה שלנו תהיה כמו קטורת. אז אם אתה אומר, יהי רצון שהתפילה תהיה כמו קטורת, קטורת זה, יש בחלבנה. אז אם יש בחלבנה, אז איך אתה... אבל ככה התפילה. לכן כתוב במפורש שאפילו היו בחוטים. אני פעם הייתי באיזה בית כנסת אחד, לא עלינו ולא עליכם, התפרק. כנסת היה חשוב וזה, הלכתי לברר מה קרה שם. מסתבר שהיה שם איזה מישהו, צדיק בעיני עצמו, שלא רצה להתפלל עם אנשים שאינם ירא שמיים, וכל מי שראה אותו שלא כדעתו, אמר, תשמע חביבי, אולי תחפש לך בכנסת אחר. הוא רצה להתפלל רק עם צדיקים. ולאט לאט המקום הזה... עכשיו, היו גם אנשים אחרים שאמרו, רגע, אולי זה צדיקים, אני אולי לא ראוי, באמת, פה זה רק צדיקי עליון, קדושי תורים. כל אחד הדיר את עצמו מהמקום הזה, אולי הוא לא ראוי. למה, מי רוצה שיבוא, יגידו לו, שמע, אולי אתה לא מספיק צדיק, לך למקום אחר. אנשים הקדימו אותו מאוחר, והמקום הזה לא עלינו התפרק. לא סיפור מעשה ששמעתי, אלא סיפור מעשה שראיתי. אז היינו צריכים להגיד לבן אדם הזה, חביבי, תראה מה כתוב בגמרא, תראה מה כתוב ברמב״ם, תראה מה כתוב בשערי תשובה, תראה מה כתוב בזה. אז... הבן איש חי כותב ברב פעלים, חלק ג', סימן י' ב', שגם מי שלא שומר מצוות, תסתכל שם בעריכות,
או שעובר על איסור תורה, גם הוא מצטרף למניין. אני זוכר שהתגייסתי לצבא לפני הרבה מאוד שנים. התגייסתי, הייתי בתוך מחלקה שהייתי היחידי שלובש שם הכיפה. וזה היה חודש אלול. ושאלתי את הרב, מי מצטרף למניין? מי לא מצטרף למניין? אומר לי, אם אתה צועק מניין ובאים אנשים, מי שבא, מצטרף. אל תשאל אותו מה עשית, מה אכלת, מה לא אכלת, בשבת האחרונה מה קרה. אבל אם יש בן אדם שלא רוצה להצטרף, ואתה אומר, תשמע, חסר לי עשירי, טוב, עושה לך טובה, מה אתה, אתמול סחבת איתו על עומקה, היום הוא לא יבוא איתך וזה, אז הוא לא מצטרף, כי הוא לא רוצה באמת. אבל מי שאתה קורא לו ובא, מצטרף. טוב, אמרתי, מי יבוא? וזה היה חודש אלול, אמרתי גם סליחות, מי יבוא לסליחות? אמרתי, צעקתי מניין, מנחה, שחרית. תוך דקה הצטרפו לי 15 איש, אמרתי, רגע, 15... לא, לא, אמרתי לאף אחד ללך. צדיקים? אז מה אמר להם מכיפה? אתה רק קורא להם, באים? מה עשיתי? זה היה פלא. לא, אני חושב שכל הזמן שהייתי שירות בצבא, לא התפלתי מניין, לא התפלתי תפילה ביחיד. לא היה. ולא הייתי בהסדר או משהו כזה. יחידה רגילה. חבר'ה שאתה אומר, לא, לא, מניין, באים. וכך הרב גם הופיע, מי שהסתכל בסידור של הרב, וכל אליהו מפעיל שם לפני הודו, שככה הכלל על מי שמצטרף. אמנם, מי שמחלל שבת בפרהסיה, לא יכול לומר קדיש, והוא לא יכול להציץ את הציבור ידי חובה, אבל לא מונעים אותו מלומר קדיש. שיגיד קדיש. וגם השליח ציבור יגיד קדיש. והרב הציע ואמר, גם נניח, יש מקומות, אומר, שתמיד השליח ציבור יגיד קדיש. אפילו בזמן, במקום שבו אומרים קדיש יתום, למה? שאם בא מישהו, שאף אחד לא יעלה ואף אחד לא ייפגע, תמיד השליח ציבור אומר, גם האחרים אומרים, כדי שלא ייפגע. אדם בא כבר לבית כנסת, תאיר לו פנים. אל תגיד לו, תשב פה, שב שם. תאיר לו פנים, הוא בא לבית כנסת. אם הוא לא ירגיש בבית, הוא ירגיש שאילו, כאילו הוא בן זר, אין איזה צורה. גם אם הוא עולה לברכת כהנים, אנחנו לא מורידים אותו. לא בודקים אחריו. אנחנו עולה לברכת כהנים. מי לא מצטרף למניין? קטן כמובן. לא מצטרף למניין, שיקור שאינו יכול לדבר לפני מלך, לא מצטרף למניין, צריך להזכיר את זה לפני פורים, כן? וישן, גם כן, לא מצטרף למניין עד שיקיצו, למה? מכיוון שאומר רבן איש חי, מפני שאין כבוד שמיים, ו... לפי שהישן יש בו הסתלקות נשמה קצת, ואין קדושה שורה עליו, אלא אדרבה, קצת טומאה שורה עליו, אפילו ישן ביום. לכן אין לצרף אפילו באחד. וכך כותב הרב, הוא אומר, אפילו לגבי קדיש, יש הרי הבדל בין קדיש לבין חזרת השץ. צריך לזכור את הכלל הזה. קדיש, נניח, אחרי תפילת ערבית. אחרי תפילת ערבית, הרי לא אין חזרת השעץ, יש רק קדיש. לקדיש מספיק שיש שישה שמתפללים, שכבר עונים, אפילו ארבע עדיין בתפילה, לא יכולים לענות אמן, אפילו אחי אפשר לומר קדיש, די בעובדה שיש בתוך בית הכנסת יש 10, ויש שישה שעונים, זה לגבי ערבית, או אם אדם מתפעל תפילה מנחה מקוצרת, שכבר אמר קדושה לפני כן, ולא אין חזרת השעץ אחרי מנחה, גם במקרה כזה מספיק שישה שעונים ו10 שנמצאים. אבל לגבי חזרת השעץ צריך 10 שעונים, כולל השליח ציבור, אבל לגבי קדיש, אם יש אחד ישן, ישן זה לא כמו מתפלל, מתפלל, שורה עליו קדושה רק הוא לא יכול לענות, הוא נמצא, אפשר לומר קדיש. כן?
אבל חזרה צריכים, שזה כשהשליח ציבור מתפלל בשבילהם, הם צריכים שיהיו ממש שעונים. עד כמה חשובה ההלכה הזאת? יושן אפילו על הכיסא. על הכיסא גם כן. אם יש 9 שעונים ואחד שישן ולא יכול לענות, אי אפשר לומר קדיש. הרב כותב בכמה מקומות שכדאי אפילו להעיר אותו, זה לא גזל שינה. כי כל מה זה גזל שינה? זה לא שאדם גוזל את השינה של השני, זה מצער אותו. אבל אם אדם נרדם בכנסת, הוא ישמח אם יעירו אותו. זה לא שאתה גורם לו צער. מה כזה ליטוף כזה שהתעורר. לא ליפול עליו, כן? עד כמה חשובה תפילה במניין? כתוב בשולחן ערוך סימן ונהי, שכמו שקופים בני העיר זה את זה בשביל לבנות בית כנסת, כך קופים בני העיר זה את זה כדי שיהיה מניין. וכך, וכותב הרמה, שאם יש יישוב שיש בו 10 מתפללים, אבל חלק רבים לישון, קופים זה את זה בכנסות, שיבואו תמיד מניין לבית כנסת, שלא יתבטל תמיד. צריך לעשות כנסות. מה זה אתה לא בא לתפילה? בגללך לא היה מניין. כך כתב. ואם אין להם בעיר 10, יישוב שאין בו 10, שאלו אותי כמה פעמים לגבי גבעות, יש גבעות שאין בהם מניין. כן? אז כתוב שקופים זה את זה להזכיר להשלים מניין, אבל רק בימים נוראים, ולא בכל יום ויום, אחרת הם יתרוששו. כן? אבל אם יש בתוך הישוב 10, לא צריכים להזכיר מבחוץ, אז קופים זה את זה בכנסות, כדי שיהיה מניין. עד כדי כך חשובה התפילה ברבים, כדי שיהיה בעיר מניין. בגמרא כתוב סיפור, אני מניח שכולם מכירים אותו, תחילת מסכת ברכות, על אחד שהיה עובר ליד בית הכנסת ולא נכנס, ועמד בחוץ והתפלל. מספרת הגמרא שאמר שם אליהו הנביא בצורת טייעה ערבי, ואמר לו, מה אתה מתפלל בחוץ? כדו בר קיימת כלפי מרח. אתה נראה כאילו יש פה שני אלוהים. הם מתפעלים אלוקים אחד, אתה מפעל אלוקים אחר. והוציא חרב והרג אותו. הגמרא מספר את הסיפור הזה, לא בשביל להראות עכשיו את חסרונם של הערבים, שהם במהירות מוציאים חרב והורגים, אלא כדי לומר שכנראה השם ירחם, זה נשמע כאילו קדין הרג אותו. הרג אותו? מה קרה? התפללתי, מה קרה? מה זה הדבר הזה? אומר לו, לא שהתפללת, התפללת זה ברור שהתפללת. התפללתי גם לאלוקים, למה שני אלוקים? זה שנחלקים ולא מתפעלים יחד, זה חלילה כמו פגיעה בקדושת הקדוש ברוך הוא, ויש לזה תשובה של המשנה הלכות, שאלו אותו, האם מותר להתפלל במקום אחד, זה שחרית, זה מנחה וזה ערבית, שטיבלך, כותל. האם בכותל מותר להתפלל שני מניינים, אחד שחרית ואחד ערבית? אחד מנחה ואחד ערבית. אז הוא מביא הלכה שהרב תמיד היה מזכיר אותה. יש בשולחן ערוך בסימן רש סמך ג' הלכות שבת, כתוב הלכה מופלאה. אומר השולחן ערוך, אם רוב הקהל קיבלו עליהם שבת, המיעוט נמשכים אחריהם בעל כורחם. יש לנו יישוב. ביישוב, רוב היישוב החליט לקבל תפילת, לקבל שבת, רבע שעה לפני השקיעה, 20 דקות לפני השקיעה. וביישוב הזה יש כמה אנשים שלא הספיקו לצחצח את הנעליים.
האם הם יכולים לומר, רגע, אני אקבל שבת, עד 5 דקות. אומר השולחן ערוך, המיעוט נמשכים אחריהם בעל כורחם. תגיד, לא צחצח, אני רוצה את פי מנחה, הוא לא יכול את פי מנחה. זה שרוב הציבור ביישוב קיבל עליו שבת, זה כבר סוחף אותך, אתה כבר בשבת חביבי. הרכבת נסעה, אתה בתוך הרכבת. אם הרכבת, גם עברת את הגבול, אתה לא יכול להגיד, רגע, אתה בתוך הרכבת, אתה הציבור מעלה אותך בשבת. כן? ואם אדם בא לעיר, הוא לא חלק מתושבי העיר, וכבר קיבלו עליהם אנשי העיר את השבת, והוא נכנס עכשיו לעיר, הוא אומר, רגע, רק עכשיו נכנסתי לעיר. נכנסת לעיר, אומרת, אומר השולחן ערוך, אף על פי שעדיין היום גדול, אם היו עליו מאות או שום חפץ, מניחו ליפול. הוא נכנס לעיר, הוא כבר שומע את, את הציבור, שר לך דודי, יש לו בכיס כסף, פלאפון, לא יודע מה, את, בום, תפיל אותו. אבל לפני דקה אני לא הייתי ביום חול. נכנסת לעיר, חל עליך. אבל אם זה רק בית כנסת אחד, וזה לא כל הקהל שבעיר, נגיד בירושלים, אז יש זמן שאתה אומר, פה התפעלו פלג מנחה, פה לא התפעלו פלג, לא כולם, כן? אז, לא כול, אז זה לא מחייב אותי. אבל אם נגיד, רוב ירושלים כבר קיבלה שבת, או רוב צפת כבר קיבלה שבת, אז אם רוב ירושלים קיבלה שבת, אתה בפנים. רוב צפת קיבלה שבת, אתה בפנים. אם עניין אחד קיבל שבת, אתה יכול, ואתה רוצה להתפלל, אתה לא יכול להתפלל מנחה במקום שכבר מתפללים בו ערבית. ולכן, מי ששאל להתפלל מנחה בערב שבת, עד שקיבלו הקהל שבת, לא התפלל מנחה באותה בית הכנסת, אלא אלך חוץ לאותה בית כנסת ולהתפלל תפילה של חול. כך מובא השולחן ערוך, שתי סעיפים אחר כך. ואם התחיל ביתר וקיבלו שבת, יכול להמשיך את התפילה שלו. זה כלל ראשון לגבי תפילה של מנחה כשהקהל קיבל שבת. מדהים. איך הקהל מקרין על הפרט. עכשיו, מתוך זה, כותב השו"ת משני הלכות, הוא מביא את המהרש"ק בחוכמת שלמה, שדן בדיוק בשאלה הזאת, האם מותר להתפלל מנחה במקום שבו מתפללים כבר ערבית. אז הוא אומר, הם מתפללים ערבית, אפילו התפעלו ערבית מוקדם. יש הרי בית הכנסיות כאן באזור שמתפעלים ערבית אחרי השקיעה. ויש מקומות שמתפעלים מנחה גם אחרי השקיעה. יש מקומות שנוהגים עד רבנותם להתפלל מנחה. אז אומר שו"ת חוכמה שלמה המהרש"ק, הוא אומר, זה לא תתגודדו. יש איסור לא תתגודדו, שהגמרא אומרת שזה נקרא, לא תעשו אגודות אגודות. אז נכון, אומרים היום, אם יש שתי בתי דינים בעיר אחת, זה לא מחייב, זאת אומרת, יכול לצערנו, זה קורה, שיש מצב שבעיר אחת נוהגים כמו רבנותם, ובעיר אחרת לא, זה כבר היה מעשה, שמעתי את זה מהרב עליו השלום, שלפני הרבה מאוד שנים הגיע לארץ האדמור מסטמר. והם נוהגים כמו פלג, כמו רבנותם, דהיינו שהם מקבלים שבת 72 דקות אחרי השקיעה. לא רק בצאת שבת, אלא גם בקבלת שבת. והאדמור מסטמר קורא לעצמו, למרות שהוא גר בווילמסבורג בניו יורק, הוא קורא לעצמו אב בית דין דירושלים. כך בכל אופן, זה לא יודע למה. שום מה. קיצור, הוא הגיע לארץ, זה היה בתקופה של לפני 70 שנה בערך, והוא כהרגלו הלך לטבול במקווה, אחרי השקיעה, לפני זמן רבנותם, לפני 72 דקות, בירושלים, כידוע לכם, מקבלים שבת 40 דקות לפני השקיעה. וכל ירושלים רעשה וגעשה. מה זה, אתה מחלל שבת?
אמר להם, מה זאת אומרת? אני נוהג כמו רבנותם. כמו רבנותם, זה קבלת שבת, זה יותר מאוחר. אמרו לו, אתה מקבל כמו רבנותם. אנחנו לא נוהגים כמו רבנותם. מי שרוצה נוהג כמו רבנותם, נוהג כמו רבנותם לחומרה. בצאת השבת. אבל לא לכולה בלכניסת שבת. מספר הרב שרבותיו אמרו לו, אחרי השבת הולכים לבקר את האדמור מסתמר. באו אליו משלחת, ואמר הרב, שמו אותי כמתורגמן, הוא מדבר יידיש, הם מדברים עברית. הוא אומר, באתי אליו, אמרתי לו, באתי עם הרבנים, באו, אמרו לו, מה זה אתה? ברגע שהעיר קיבלה עליה השבת, גם אם אתה גאון וחשוב וצדיק וירא שמיים, ויש לך קהילה של עשרות אלפי חסידים בניו יורק, אין לך רשות לשנות ממנהג העיר. העיר קיבלה, גם אם אתה פוסק כמו רבנותם שלדעתך, קבלה בטעות. הקדושה של ירושלים עוטפת גם אותך ותופסת גם אותך. ואתה לא יכול לבוא ולומר, אני אקבל שבת יותר מאוחר. אין לך את האפשרות. אומר הרב, אמר, קיבלתי עליי, לא אעשה את זה פעם נוספת, הוא באמת לא עשה את זה פעם נוספת, כי כמו שאמרנו, יש מושג שלא תתגודדו. אל תעשו אגודות אגודות. אז זה נכון שלא כולם מתפעלים באותו הנוסח, ולא כולם מתפעלים באותה שעה, אבל ככה לעשות לא עושים. ומזה למד הרב ולשק קליין, הוא אומר, מכאן נלמד שאי אפשר לעשות בבית כנסת אחד, אחד שיתפלל מנחה ואחד שיתפלל ערבית. כי זה לא הולך ביחד. תגידו לי, בכותל, לא יודע מה להגיד לכם. הוא אומר, כי זה אגודות אגודות, וזה לא מתאים. מי אם זה בתוך בית כנסת אחד, יש שטיבלך, שפה מתפעלים ופה מתפעלים, בקטעים שונים, במקומות, בחדרים סגורים, זה בסדר. אבל אם ברחבה בכותל, הכותל טוב, זה דין מיוחד. אבל בבית כנסת אחד הוא אומר, זה לא, זה כמו אגודות אגודות, וזה נראה כאילו אנחנו לא עם אחד. אני רוצה להחזיר את כולנו למה שהתחלנו בו את השיעור, שכל ההוויקהל שאנחנו מדברים עליו, להביא את עם ישראל כאיש אחד, בלב אחד, לא רק נכון לגבי מעמד הר סיני, ולא רק שם זה מביא השראת שכינה, אלא גם הקמת המשכן, שבהקמת המשכן ההקלה הביאה השראת שכינה, ולא רק, אלא אפילו לפני שהוא קם המשכן, רק שציוו על הקמתו, ורק שמשה רבנו אוסף את כל הדת בני ישראל ואומר להם, תדעו לכם, אנחנו הולכים כעת להקים את המשכן, גם אז היה בהקהל. הגם שמשה רבנו באותה השעה לכאורה לא שורה שכינה, תשרה שכינה, בסוף, כשיקימו את המשכן ויצאו ויברכו את העם, אנחנו מדברים עכשיו רק על הציווי, למה בציווי צריכים ויקל? אלא לומר לך, כל דבר שאתה עושה שקשור להקמת המשכן, צריך להיות ויקל. צריך להיות כאיש אחד בלב אחד. הגם שאתה רק עושה פה את ההכנה, אל תעשה את ההכנה באופן של פלג, באופן של קבוצה, של ספרדים, של אשכנזים, של תימנים, של פרסים, של ליטאים, של חסידים, של פה ושם. תעשה את זה בהקל, אם אתה רוצה שתשרה שכינה בסוף. כבר מההתחלה תעשה את זה ביחד. תעשה את זה ביחד. תשרה שכינה ביחד. והנה הפסק הלכה שהזכרנו אותו עכשיו, להבין עד כמה הוא חשוב. עוד להבין עד כמה חשובה התפילה במניין. הגמרא אומרת, וכך נפסק גם השולחן ערוך וסימן צדיק, מי שיש לו בית כנסת בעירו ולא נכנס להתפלל בו, נקרא שכן רע, ולא עלינו גורם גלות לו ולבניו. ועד כדי כך כתוב שמצווה לאדם להשכים לבית כנסת, להיות מעשרה ראשונים, או כמה שיותר ראשון, או אפילו הראשון.
יש הלכה שאומרת עד כמה אדם צריך ללכת לבית כנסת. אומר השולחן ערוך, ההולך בדרך, מהו המרחק שאדם צריך ללכת כדי להגיע לתפילה במניין? ההולך בדרך והגיע לעיר ורוצה ללון בה, אם יש לפניו ארבע מילים, מקום שמתפללים בו בעשרה, צריך ללך לשם. כמה זה ארבע מילים? ארבע מילים זה כמעט ארבע קילומטר. כן? זאת אומרת, ארבע מילים עד ארבע קילומטר הצריכו אותו ללכת, ובלבד שזה במסלול הליכתו. אם זה לאחריו, לא במסלול הליכתו, צריך לחזור עד מיל. זאת אומרת, אדם הלך והולך ברגל, כן? הולך ברגל, הוא צריך לחזור מיל, קילומטר בערך. כמה זה? עשר דקות, משהו כזה. ואומר הקף החיים, זה הכל דיברנו מחוץ לעיר, מעיר לעיר. מעיר לעיר, עד מיל. אני זוכר שפעם אחת שאל אותי הגיס של הרב עליו השלום, חכם מתנאל, אומר לי, מה הדין באוטו? הוא היה בצפת, ולא היה מניין בצפת, ושאל, האם אדם צריך לנסוע באוטו עד מירון? למה? המרחק בין צפת למירון זה בערך 10 קילומטר. 10 קילומטר זה לא 4 מיל, זה כמעט 10 מיל, כן? אולי יותר מ-10 מיל. אבל הזמן הנסיעה מצפת למירון זה 10 דקות, שזה מיל. אז הוא אומר לי, האם מחשבים את הזמן לפי מיל וארבע מיל, או מחשבים את זה לפי זמן ההליכה ברגל? אמרתי לו, שאלתי אותו, נו ומה עשית? אמרתי לו, הוא אומר, הוא היה מאוד מחמיר על תפילה במניין, הוא אומר, אני נהגתי כמו מי שאומר, לפי זמן. האמת היא שיש תשובה של הפוסקים שאומרים שלא עושים את זה לפי זמן, אלא מה שחכמנו אמרו מיל, שלקחו את זה, המקור הוא נגמרה פסחים, שם כתוב לגבי מי שצריך להקריב קורבן פסח, אז ההלכה אומרת שמי שהיה רחוק, הוא בדרך לא היה, כך כתוב, רק הוא נמצא בחובה, אבל מי שהיה במקום רחוק, הוא לא חייב קורבן כרת. מה נקרא רחוק? אז אומרת הגמרא בפסחים, תנו רבנן, היה עומד חוץ למודיעין, שזה הגבול שנקרא רחוק, ויכול להיכנס בסוסים ובפרדים, יכול להיות חייב, תלמוד לומר, הוא בדרך לא היה. אבל אם הוא היה קרוב, היה מחסום, לא נתנו לעבור, היה פקק. כן? אינו יכול להיכנס לפני גמלים וקרונות המעכבות אותו. פקקים היו גם פעם. עולה לירושלים, יש לו פקק. לא פלא שיש פקק, עולה, כולם עולים לרגל. המרחק הוא פחות ממיל, אבל הזמן לעבר אותו הוא הרבה יותר ממיל, כי יש פקק. אומרת הגמרא, זה נקרא בדרך היה, לא בדרך לא היה. זאת אומרת, הגמרא הפסחי אומרת שהכלל הוא המרחק ולא הכלל הוא זמן ההגעה. מזה למד המשנה הלכות שאם אדם נמצא במקום רחוק הוא לא חייב. אז דוד נתנאל שהלך את הדרך, נסע את המרחק היה חסיד. עשה את זה לפני משורת הדין. אז רק אומר את הכלל, אמרנו שהכלל הוא 4 קילומטר. עד 4 קילומטר אם זה במסלול שלך. אם זה לא במסלול שלך קילומטר, כן? כף החיים כותב בשם תשובת בניין עולם שבתוך העיר תמיד חייב. הוא אומר, מה יעשה עיר, אדם שגר בעיר, יש בעיר היום המרחק לפעמים הרבה יותר מ-4 קילומטר, רגילים לנסוע, בתוך העיר אומר אותו דבר. אבל צריך לומר, כף החיים דיבר על ירושלים של פעם. אני פעם הייתי במוסקבה בית כנסת מרינה רושצה, לא יודע אם כולם מכירים, זה נחשב בכנסת המרכזי של מוסקבה. יש שם אלפי מקומות. טוב, הושיבו אותי במזרח בתור רב של העיר צפת, כבוד להרי הקדוש ולרב יוסף קארו. ואני יושב שם, ובא אליי בן אדם,
ומספר לי, ממש, מספר לי שהוא, כדי לעבור לתפילה במניין, הלך שעתיים. הוא אומר לי, רק עכשיו התחלתי לשמור שבת, לא רציתי להפסיד תפילה במניין, והלך שעתיים ברגל. טוב, אמרתי לו, כל הכבוד וזה, ואז הוא מספר לי שזה לא היה כל כך קל לו, כי רק לפני שבועיים הוא עשה ברית מילה. האמת היא שבאותו רגע עברה בי חלחלה. אמרתי, השם ישראל. סטלין לא הצליח. בן אדם שבועיים אחרי שעשה ברית מילה, הולך שעתיים למניין. הוא נהג כמו הבניין עולם, שבתוך העיר לא עושים ארבעה מילים. שעתיים עליך? איזה מסירות נפש. אחר כך שהתברר לי קצת, כמעט כולם ככה. מוסקבה זה עיר ענקית. אין שם הרבה בתי כנסיות. ברוך השם, עכשיו התחילו לבנות שם עוד ועוד, אבל זה לא כמו ירושלים, ולא כמו אפילו תל אביב לא. איזה מסירות נפש של אנשים, זה היה פשוט מבהיל לראות את המציאות הזאת, שהוא, אגב, הוא לא היה יחיד, הוא היה לידי פשוט, אבל אחרים ראיתי הרבה כמותו, אנשים שרק לפני שנה, שנתיים, לא ידעו בכלל מה זה קשר, מה זה לא קשר, מה... לא ידעו להשלים את הפסוק שמה ישראל. אז טוב, זה דיברנו עליהם, אנחנו יודעים, מדברים לגבינו. יש עוד הלכה שאומרת, בית מדרש קבוע, קדוש יותר מבית כנסת. ומצווה להתפלל בו יותר מבית כנסת. ובלבד שיתפלל בעשרה. זאת אומרת, מה יותר חשוב? הקדושה של המקום או הקדושה של המניין? אז אומר השולחן ערוך, הקדושה של המניין יותר חשובה מהקדושה של המקום. על סמך זה, שאלו פעם את האגרות מוישה, רב משה פיינשטיין, האם מותר לזכור איזה בית קפה בשביל מניין בימים נוראים. האם מותר או אסור? והוא כותב, כל מה שדנו בשאלה, זה רק אם יש לך בית כנסת, או בית מדרש, או אפילו מקום של חולין, אבל מקום שעושים בו דברים שהם אסורים, פתוח בשבת, לא אוכלים כשר, וכו' זה, זה הדרך, אומר בשום פנים ואופן אסור לזכור אותו. אין שום יותר לזכור אותו, הקדושה של המקום מאוד חשובה. אמנם, אם קונים אותו, אז מוציאים ממנו את רוח התרומה, מביאים שם רוח קדושה, אז אפשר לקחת מקום, אפילו מקום שהיה מקום של, שלא קודש, ואתה הופך אותו באמצעות התפילה למקום קודש. עושה לו סוג של חנוכת בית, אתה יכול להכשיר אותו ולהכשיר את המקום הזה. כמו שכתוב, עתידים בתי תיאטראות להפך לבתי כנסיות ובתי מדרשות. זה אפשר לעשות את זה ולקחת גם מקום שלא שהיה קודש. אבל, מה? אז הוא כותב שלא, אגרות משה, מה לעשות? אז הוא אומר, גם, אז הוא כותב, אם סוחרים אותו בכסף, הנה בדבר לזכור מקום שעושים בו כל התאוות, להתפלל שם בימים נוראים, יפה רק כבוד תורתו לאיסור, והראיה גדולה, מביא כל מיני מקומות, תשובה ארוכה לא לקראת כולה, להסביר שצריך שהמקום עצמו יהיה מקום של קודש, או אפילו מקום של חולין, אבל לא מקום שעושים בו תועבות. זאת אומרת, אתה לא יכול לזכור מקום שעושים בו תועבות, ולהתפלל בתוכו אחר כך. מה נקרא, מה הדבר שצריך מניין? אנחנו יודעים כולנו שקדושה צריכה מניין, קדיש צריך מניין, ברכות צריך מניין, כן? יש דברים שצריכים מניין. יש שאלה האם קדושת יוצר צריכה מניין או לא צריכה מניין. בפועל, גם מי שמתפלל ביחיד אומר קדושת יוצר וקדושת הובא לציון בלי מניין,
אבל מחמת הדעה שאומרת שגם אותם צריך מניין, אז עדיף לומר אותם עם טעמים. יש מה שנקרא פורסים על שמה. מה זה פורסים על שמה? פורסים זה כאילו פרוסה, כן? אומרים רק חלק מהתפילה. מה זה פורסים על שמה? אם, אומר שולחן ערוך בסימן סמכתת, אם יש בני אדם שהתפעלו כל אחד ביחיד, ולא זכו לומר קדושה, ולא זכו לומר ברכו, עומד אחד מהם, למרות שכבר התפעלו, ואומר קדיש וברכו, וברכה רפואה של יוצר, בגלל קדושת יוצר, ולא יותר, ואחרי שאמרו חצי מקריאת שמה, כי קריאת שמה כבר אמרו, אומרים, אחד מתפלל את כל התפילה, אומר אבות, גבורות, קדושה, ואתה קדוש, הוא מסיים את כל התפילה, והם שמעו רק את הקדושה ויצאו בזה ידי חובה. כי קדושה וקדיש וברכו, הם דברים שאי אפשר לומר אותם אלא בעשרה. אבל אם אדם התחיל קדיש, והיו בהם, היו עשרה, ויצאו חלקם, אז כתוב שמותר להשלים את הקדיש. למה? מכיוון שהתחילו והייתה השראת שכינה, גם אם יצאו חלק מהם, כן, עדיין השכינה נמצאת ויכולים לומר קדיש. יש אומרים, כך פוסק הרמ"א, שאם אדם התחיל תפילת 18, ובאמצע תפילת 18 יצאו חלק, יכולים גם לומר את הקדיש שאחר כך, מכיוון שאותה שכינה ממשיכה גם לאחר כך. שולחן ערוך לא פוסק ככה, והבן אינשך גם לא פוסק ככה, אבל צריך לדעת שיש בזה דעות שונות, שאם התחלת עם השראת שכינה, והייתה השראת שכינה בתחילת הקדיש, גם אם יצאו חלקם, נשארו רובם, אתה יכול להמשיך את הקדיש עד תומו, מכיוון שהשכינה שנמצאת שם, ממשיכה עם האנשים שנמצאים שם. יש גם מקרה הפוך. מה הדין אם התחילו להתפלל מעט, פחות ממניין, וכל אחד התפלל ביחיד, ותוך כדי שהם מתפללים ביחיד, באו עוד ונאספו שם רבים, ויש שם כבר מניין שלם. אז יש פה זה מחלוקת. לפי השולחן ערוך, בסימן סמכתת, ההצטרפות של כולם מאפשרת להם לומר קדיש וקדושה וכו'. אבל הבן איש חי כותב, כיוון שהרדב"ז חולק על זה, וספק ברכות להקל, עדיף שיחזרו חלק כדי שיאמרו קדיש. למשל, אמרו אשרי למנחה. כשאמרו אשרי, לא היה מניין. תוך כדי אשרי, הצטרפו ויש מניין. האם מותר לומר קדיש, אסור לומר קדיש? אומר רב, תאמר עוד פעם אשרי. כי כדי לחייב את כל העשרה בקדיש, צריך ש... יהיו בכל האשרה עשרה. לא די בכך שהתחילו את זה בשישה, שבעה, והסתיימו בעשרה, אלא שבכולו יהיה צריך שיהיה עשרה. ככה נקרא לכם את עוד יוסף חי, ויקל, אם לא היו עשרה בבית כנסת, אף על פי שהתחילו לומר הפרפסת תמיד והכתורת, ועדיין לא באו עשרה, כולם צריכים להמתין עד שיהיה עשרה, ואז יאמרו אשרה, כדי שיאמרו קדיש על מזמור זה. לפיכך צריכים להיזהר שלא יתחילו לומר אשרי במנחה, אלא עד שיהיו שם עשרה. כי כמו שאמרנו, חשוב שאנחנו מדברים על אשרת שכינה. אשרת שכינה זה לא יש עשרה, תגיד קדיש. צריך תשרה שכינה. וזה באמת אחד הדברים הכי משמעותיים שאדם צריך לשים לב, שכשאדם נכנס לבית הכנסת, חשוב שירגיש את השכינה. זאת הסיבה שבגללה אדם נכנס לבית כנסת, עוצר מיד בכניסה. תרגיש שאתה נכנס למקום ששורה בו שכינה. תשים לב למצב הזה. אתה לא יכול להיכנס במרוצה, אתה לא יכול להיכנס עם, כמו שדיברנו, עם בוץ, עם מטריה, עם ולדבר. כל הדברים שהזכרנו הם משמעותיים, כמו שהם משמעותיים לגבי בית כנסת, הם גם משמעותיים לגבי עשרה. שכשיש עשרה, יש שכינה. וצריך לשים לב להלכה הזאת.
עוד הלכה חשובה, צריך שיהיו כל העשרה במקום אחד, ושליח ציבור שהוא מכללם, גם כן הוא עמהם. ויש שאלה, מה הדין, האם יש תשעה בבית כנסת, ואחד עומד על הבמה. אני שמעתי פעם, מישהו סיפר לי, שבא ואמר, זה לא מצטרף. למה? כי הבמה מוקפת גדר, וזה כמו רשות בפני עצמה, רשות בפני עצמה לא מצטרפת לתשעה. אומר על זה הבן איש חי, תיבה או בימה שנמצאת בבית כנסת, שעומד עליה שליח ציבור, אף על פי שהיא גבוהה 10 טפחים, ורחבה הרבה, ויש לה מחיצות גבוהים 10, השליח ציבור מצטרף ומוציא ידי חובה. מפני כי התיבה בטלה לגבי בית הכנסת, ועשויה לצור בית כנסת הוא. ולכן זה מצטרף. כל מה שאמרנו מצטרף, מצטרף הכוונה ל10 הראשונים. אבל אם ישנם 10 בתוך בית הכנסת, ומישהו נמצא ליד בית כנסת, בבית שלו, והוא שומע מהחלון את המתפללים, הוא יכול לומר איתם אמן. למה הוא יכול לומר איתם אמן? מכיוון שכבר יש 10. אם היו פה 9 והוא בחלון, והוא אומר להם מהחלון, גם אני מצטרף איתכם, זה לא מועיל. כי 10 צריכים להיות כולם במקום אחד. והתיבה נקראת מקום אחד. ואם הוא נמצא נגיד במבואה של בית כנסת, זה לא נקרא מקום אחד ולא יכול להצטרף. לפעמים עושים מניין באיזה חדר, ומישהו יצא לרגע, לא יכולים להתחיל קדושה. למרות שהוא אומר, אני שומע אתכם, אני בפרוסדור, לא. אם אתה 11 ואתה בפרוסדור, זה בסדר. אם אתה 10 ואתה בפרוסדור, זה לא בסדר. אתה צריך להיות כל 10 במקום אחד, כי אנחנו עוסקים בשכינה. והשראת שכינה היא כשיש 10. כשישנם 10 במקום אחד, אז שורה שכינה. כשיש שורה שכינה, אפשר לצרף גם מישהו מהבית הסמוך. גם מקדושה אם הם מחוץ לחדר, הוא יכול להצטרף. אם כהן יוצא איתו לידיים, שוב, אם הוא, והוא העשירי בדיוק, אם הוא יוצא איתו לידיים, הם לא עוצרים את התפילה בגללו. אבל זה לא טוב. עדיין יצא מהרשות, אז אני אומר, יכולים להמשיך כמה שהתחילו. אבל זה לא טוב שהוא יצא, שיביא לו מים בפנים. זה יותר טוב. משהו שיצא החוצה, כן? מה? עזרת נשים זה רשות אחרת, זה מקום אחר. אם זה נמצא באותו מקום, באותו רובד, אבל אם זה שתי קומות, זה שתי קומות. צריך להיות באותו רשות, לא בשתי רשויות נפרדות. יש הלכה שהבן איש חי מזכיר אותה, נדירה מאוד במקומותינו, אבל כנראה שהייתה מצויה מאוד במקומותיו. הוא כותב כך, אם יש 10 במקום אחד שהוא מקדיש וקדושה, וכל השומע קולם, אפילו עומד בבית אחר, אפילו יש בינו לבינם כמה בתים, הרי זה עונה עמהם. אבל הוא אומר, אבל אם יש בין 10 לבין אלה שבחוץ, תינוף או שעומד שם הגוי, כן? הוא לא יכול כי הוא מפסיק בקדושה. הוא אומר, וזה דבר זה מצוי תמיד, נקרא לכם את הלשון שלו, וצריך להזיר את העם בדבר הזה שתמיד ימצא, אקום עומדים בפתח בית הכנסת למכור שם איזה דבר, ובני האדם הולכים במבוי חוץ לפתח אחר שאקום, ושומעים קדיש, לא יכולים לענות. רק אם הגוי נכנס לתוך בית כנסת, אז הוא לא מפסיק בין המתפללים. אבל אם הוא עומד בפתח, הגוי, ואחרים נמצאים בחוץ, למרות שיש פה 10, הוא חוצץ, אלה שבחוץ לא יכולים לענות. אז אמרתי, הוא כותב, תמיד יימצא דבר זה, אצלנו תמיד לא יימצא דבר זה, ברוך השם שאנחנו לא בבגדד אלא בירושלים. אבל זה מציאות שהוא מתאר, שרק נבין את המציאות, הוא אומר, תמיד יימצא דבר זה, שאקו עומד בפתח למכור משהו, ולפעמים הוא גם נכנס לתוך בית הכנסת. מה היינו עושים? תופסים אותו בצווארו, מוציאים אותו החוצה, נכון? כנראה ששם לא היו יכולים דבר כזה לעשות.
לכן הרב היה אומר, צריך לשים מאוד לב, גם כשאדם עונה דבר של בקדושה. לפעמים אדם בא מהבית שלו לבקנסת בבוקר, אשרה ואשר חלקו, ועובר ליד פחי אשפה, או עוברת מסעית אשפה, כן? אדם אומר את ברכות השחר בדרך, הוא לא רוצה להפסיד את הקורבנות, הוא רוצה להספיק את הכל בזמן וכו'. אומר, צריך מאוד להיזהר. פח אשפה, אפילו אם הוא ריק, אפילו אם פח אשפה הוא ריק, כבר בא זה ופינה אותו, אבל עצם הפח עצמו זה גרף של ראי. וגם אם יש מסעית אשפה שעוברת, אפילו רחצו אותה, הביאו אותה מהחניון ישר החוצה, עוד לא הספיקה בכלל להעמיס. זה לא משנה. זה, עצם המציאות שלו זה מציאות של זוהמה, ולברך כנגדה, או לומר, זה אי אפשר. עד כדי כך שהוא כותב הרב פה, שזה אפילו חוצץ. זאת אומרת, אם יהיו 10 פה בבית כנסת, ומישהו יהיה בפיצה מעבר לכביש, ובאמצע תעמוד מסעית של השפע, זה חוצץ. אי אפשר, הוא שומע שם, הוא לא יכול לענות. כי זה חוצץ. היא לא תהיה מסעית השפע, הוא יכול לענות. הוא מצטרף לקדושה. כי באופן כללי צריך לדעת שכל דבר זוהמה, לא ייראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. זה דבר שמסלק את את הקדושה, הדברים האלה. ולכן אדם צריך מאוד להיזהר שדבר כזה לא יהיה בבית שלו. אפילו אם הוא לא מתפלל. אפילו אם הוא לא מתפלל, כתוב באריזל, שאדם רואה דבר זוהמה, תעשה סיבוב, לך ימינה שמאלה. הרחק מעלה דרכך. תתרחק. כי השכינה זה מציאות, השכינה זה לא איזה מילים, זה לא אוויר, זה לא אשן. שכינה זה מציאות. עד כדי כך שהגמרא אומרת, אין לך דבר יותר מציאותי מאשרת שכינה. קדוש לעולם קיים. בית, הבית הכי חזק, אחרי כמה עשרות או מאות שנים, מתפרק. עץ, בסוף, כדרך כל הארץ, קדושה, זה דבר קדוש, קיים לעולם. יעבור מה שיעבור, היא לא זזה. קדושה זה הדבר הכי מציאותי שיש במציאות. אין דבר, לא יהיה קדושה, לא יהיה מציאות. עד כדי כך. אז לכן, כל דבר שקורות לקדושה, צריכות זהירות מרובה. והיא רצון שהקדוש הוא יזכנו מתוך ההתקהלות הזאת של קדושה, שבזכותה זוכים להשראת שכינה, שנזכה כולנו לעליית יהודים לרגל שמתקהלים, שבבוא כל ישראל לראות את פני השם, להשראת שכינה בתוכנו, המחזיר שנתו לציון, אמן ואמן. רבי חניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, נאמר, אדוני חפץ למען צדקו, הגדיל תורה ויעדי, ותגדל ותקנש מרבה. ועל מה דיברך שהרב כל כך מאמין עליו, כתב דברים נפלאים, נמצא בחוץ, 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 נמצא בחוץ,